מנגע. והחיים הם של כך ותן. אי אפשר רק לקחת. אי אפשר. החיים לא מתנהלים בלקחת. אנחנו כל היום עסוקים רק בלקחת, להרוויח. לקחת לעצמנו כסף. כסף זה המנוע, כסף. אפילו כבר לא אהבה. אפילו אהבה אפשר לקנות. למה לא? ואני לא מתכוונת לעצמי. אני לא חייתי מיליארדר בגלל כסף. אני בניתי איתו משפחה של 12 שנה עם שני ילדים. ואני נאחזתי בשיניים. אוטו, זה מרגש אותי, אוטו. אני מתרגשת. נאחזתי בשיניים בשביל לשמור על המשפחה, בגלל הילדים. ואני מודה, עשיתי טעות, כי אני סבלתי. אני סבלתי הרבה מאוד שנים לחינם, ובסוף הגעתי לאותה תוצאה. והיום אני מודה לאלוהים שאני נמצאת בבית כן לבד, ועצוב לי וקשה לי וכואב לי. אני נמצאת לבד בבית עם שני ילדים, אבל יש לי שקט נפשי. יש לי שקט נפשי, אני לא חיה בפרנויות, אני לא חיה בלחצים. אף אחד לא מטריף אותי, אף אחד לא משפיל אותי, אף אחד לא מקלל אותי, אף אחד לא מתעלל בי נפשית. אני חיה עדיין באושר, ואני מודה, עצוב לי, אבל אני מאושרת. כי יש לי את הנכס הכי גדול, יש לי את הילדים שלי. אז הנה, אני חזרתי את המאה מטר שלי הביתה. אני רוצה להגיד לכם, לילה טוב, חברים. אני מצטערת, אולי חפרתי לכם, אולי זה לא היה לייב.